כן. יופי. 2 זה יותר טוב. אז ערב טוב לכולם, אנחנו צומת 7, תודה רבה. היי איתנו. שני השירים האחרונים, סליחה, השיר האחרון, הוא יהיה סינגל הבכורה מתוך אלבום הבכורה שהולך לצאת. תודה רבה. עבדנו בשנתיים האחרונות על הרבה הקלטות, כתבנו 2 אלבומים, הוא נקרא אני רוצה, הוא עתיד לצאת ב-20 בנובמבר, אז תחפשו, השיר הבא מהאלבום השני, שלא יצא בקרוב, אבל הוא גם יצא מתישהו. יש סיבות להישאר. חושב לפני אומר לך מה אני מרגיש, כי אין אחד אלייך יישאר אדיש. אז למה את קמה והולכת עם מישהו אחר? את לא יודעת כמה זה כואב שמה